Aliona. בואו נשלח מסר ברור לממשלה הבאה. בלי נאמנות אין אזרחות. רק ליברמן מבין ערבית. עשרות מרשימות בתיירות, שיא של כל הזמנים, 3.5 מיליון תיירים. You want to shake hands, please? You've done some nice good effect. Yeah. Just came out from Cairo. אמרתי, חבר'ה, תגידו לי מתי אתם קיימתם דיון